השקט של ענת, כתבה ריקי זקן. ואת השקט של ענת אהבתי במיוחד. יושב לשקט בתוך הלב ולא מרשה את הכעס שיתקרב. לענת בפנים יושב שקט, אף לא מרשה את הכעס. גם בעמולה ענת מוצאת את השקט שלה. הוא יושב לה בתוך הלב, היא מסבירה. לכל חבר וחברה את השקט היא מעבירה. והיא שרה לה, שרה. ותמיד היא שמחה שאני בא. ואם אפשר, והיא השמש, והאופק גלוי. נצעד אליו יחד, אני וענת, ולא נחשוב עוד על כלום. נקשיב לציפור, נקשיב לענן, בשקט, מכאן.